אוקיי. ערב טוב לכולם. השיעור הזה לעילוי נשמת אסתר בת מרגלית. שמתכנסים בהזכרה, יש בזה עניין גדול, יותר חשוב מכל האכילה והקדיש, עם כל זה שהקדיש זה חשוב מאוד. הדבר הכי חשוב זה הדברי תורה. כשמדברים דברי תורה לעילוי נשמת נפטר, אז זה גורם לו נחת רוח גדולה מאוד. אפילו נפטרים שהיו צדיקים וכבר נמצאים בגן עדן, אין גבול וסוף לכמה אפשר לעלות במדרגות. קל וחומר מי שלא היה צדיק, לא שמר מצוות, וחלילה אחרי פטירתו צריך להיענש על כל מעשיו, אז כל פעם שמתכנסים ועושים למענו קדיש, במיוחד בשנה הראשונה אחרי הפטירה, זה שנה שלמה, כתוב בגמרא, משפט בשמיים זה י"ב חודש, 12 חודש. לכן נהוג אצלנו כבר אלפי שנה, שכל מי שנפטר אומרים לו קדיש לעילוי נשמתו בשנה הראשונה, שנה שלמה. אחר כך כל שנה מתכנסים ביום הפטירה, ביום הפטירה מתכנסים, עושים ערב לעילוי נשמתו, מברכים על כל מיני דברים, אז כמה שיותר עושים מצוות לעילוי נשמת אותו אחד, אז הסיבה שמקלים לו בדין היא רק בגלל שבשמיים הוא יכול לענות, השר, העורך דין שמגן עליו, יש מלאך שנקרא סנגור, הוא יכול להגיד ולבוא ולהגיד, תראו בזכות אותו אחד כמה מצוות נעשו היום. ככה זה, ככה זה עובד. אז עכשיו כמובן אנחנו בשליחות, אני אומנם לא מכיר את הנפטרת, אבל כל ישראל ערבים זה לזה, כל ישראל אחים, כן? אנחנו כולנו יחידה אחת, לכן אנחנו עושים, זה גם כתוב בגמרא שיש חסד עם הנפטרים. החסד הכי גדול שאפשר לבן אדם לעשות זה חסד עם המתים. למה? כל חסד שיהודי עושה ליהודי, תמיד יש איזה מינה ואמינה, איזה מחשבה בתת מודע שלו, יבוא יום אני אצטרך אותו. אולי יום אחד אני אצטרך עזרה, הוא גם יעזור לי. היום אני מלווה לו, אולי עוד שנה אני אצטרך, הוא ילווה לי, כן? היום אני מסיע אותו, אולי מחר אני אצטרך טרמפ, הוא יסיע אותי, כן? היום אני עוזר לו, מחר הבן שלו יעזור לי. תמיד יש איזה בתת מודע של האדם, אבל כשעושים חסד עם נפטר, כבר לא יכולים לקבל ממנו כלום. כאן המבחן של האדם, אם האדם מוכן לעשות לנפטרים. אני נזכר עכשיו בסיפור, זה היה בדיוק בחג סוכות, אנחנו יום לפני חג סוכות, מחר בערב זה ערב חג. זה היה בדיוק בחול המועד של סוכות, קיבלתי טלפון מהארץ, מבדודה שלי, היא אמרה שיש לה איזו ידידה שהיא מכירה אותה, שהיא בחורה חילונית, ויש לה איזה, לחילונית הזאת יש בן דוד שחי פה בלונג איילנד, חי עם גויה ביחד, אין לו ילדים, אין לו כלום. הוא והגויה לבד, הוא היחיד בעולמו, אין לו כאן קרובים, כלום, והוא נפטר. הוא נפטר, ואין מי שיעשה לו לוויה, ואם היא לא תבוא מהארץ, אז הגויים, הנוצרים, עטים על זה כמוצא שלל רב. תן להם רק לתפוס איזה נפטר יהודי, להביא אותו לבית קברות נוצרי, בשבילהם זה מפעל הפיס. אז היא חייבת לבוא. אבל היא לא מכירה אף רב, היא לא מכירה מישהו שידריך אותה איך עושים כאן לוויה. היא לא יודעת, ישראל יש חברת קדישה, מטפלים. אז היא רוצה לדעת איך אפשר לעשות, אם אנחנו יכולים לעזור לה. אז אמרתי לה, כן, בבקשה. אז היא הגיעה לכאן, היינו צריכים 10 אנשים לעשות לו לוויה. הוא לא מכיר אף אחד, הוא והגויה. אז היה הישיבה אמנם בחופשה, עכשיו זו תקופה שהישיבה אתמול, אחרי יום כיפור, הישיבה יוצאת לאיזה 3 שבועות הפסקה של חג הסוכות. מהר ארגנתי את כל מי שהיה עדיין במונסי, ארגנו 2 מכוניות, נסענו, אני חושב זה היה אנטינגטון, אני לא כל כך זוכר, זה איזה שעה לתוך לונג איילנד. נסיעה, זה בית קברות שחלק ממנו נוצרי, חלק ממנו יהודי. הגענו לשם, אז היה רוחות קרות מאוד. גם כן היה אוקטובר, יצא יום קר מאוד, רוחות קרות, אני לא אשכח את זה, בית קברות זה מקום פתוח. עכשיו אני עוד לא יודע מי זו הבחורה, אני רק דיברתי איתה כמה דקות בטלפון. היה צריך לארגן 4,000 דולר כדי לקפור אותו, אין כאן בחינם, אמריקה זה אמריקה. אז צריכים לארגן 4,000 דולר, אז לא מספיק שצריכים עכשיו ללכת לעשות לו לוויה, לא יודעים מי זה בכלל.
היצר הרע אומר, עזוב אותך, מה אתה צריך עכשיו לבזבז את היום חג שלך, אתה עם אשתך, עם הילדים, נהנה בסוכה, אוכלים על האש, מטיילים, הולכים לאגם, עכשיו תסע, תבזבז את כל היום שלך באיזה אדם שאתה לא מכיר, ואותך עם גויה, מה אתה צריך את זה? מצד שני, היצר הטוב אומר, זה הניסיון, זה חסד עם המתים, זה מראה לאדם אם הוא יהודי כשר או לא, אם הוא מוכן לעשות בשביל מישהו שהוא לא מכיר. בקיצור, נסענו לשם, החבר'ה קפצו על זה, לא ויתרו על המשימה, עוד רבו, לא היה לנו מקום, היה לנו שתי מכוניות, נסענו ללונג איילנד, הגענו לשם, אנחנו עכשיו מחפשים לעשות לו לוויה, להגיד, אין שם אף אחד. אחרי כמה זמן הגיע, אז הנהג מביא את הגופה, כבר היה שעת ערב, ממש כמו עכשיו, לקראת השקיעה. בסוף ראיתי מי זו הבחורה, אז הבחורה אחת, תימניה גבוהה, אז תוך כדי כך שאנחנו מחכים לגופה, התפללנו כבר מנחה שם וזה, אז התחלתי לדבר איתה. ודיברתי איתה, אני יודע, אולי איזה חצי שעה, 40 דקות, על תכלית החיים, מה זה יהודי, מה זה העולם הזה, מה זה עולם הבא, מה זה לוויה. התחלתי להסביר לדברים. בקיצור, עשינו לו לאדם הזה לוויה של מלך. עד כמה שאפשר, כן? לא היינו הרבה אנשים. גם קדיש, גם מזמורי תהילים, גם כבר חפרנו את הזה, גם חיסינו, כל מה שצריך לעשות. ומה שיצא מכל הלוויה הזאת, דבר מאוד מעניין. הבחורה הזאת, אחרי שהיא ראתה, פעם ראשונה היא בחיים ראתה מה זה דתיים. אז היא התפעלה מאוד. היא אמרה, מה, באו כל אלה כל כך רחוק, יותר משעתיים נסיעה, ועמדו פה חצי יום עד שהביאו את הגופה. אז מאז, מכאן הדרך אליה, לאמת, הייתה קצרה מאוד. חזרה בתשובה, הכנסנו אותה בישיבה במדרשיה לבנות בברוקלין, ועכשיו, אחרי תקופה שהיא הייתה, היא עלתה לארץ והתחתנה עם חסיד בלז. ממש הקימה בית לתפארת הבחורה הזאת. אז חשבתי לעצמי, אמרתי, לפעמים יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. מי יודע אם לא כל הזכות שלה שהיא ראתה את האמת, והיום היא שומרת מצוות והיא חיה לפי התורה, שזו זכות גדולה, לא הרבה בעולם יש להם זכות. אנחנו רואים בדור הזה 80% מעם ישראל, אתה שואל אותם מה עושה אותך יהודי, הוא בכלל לא יודע. דרדרנו לשפל המדרגה, לא היינו בצרה כזאת אף פעם. גם בדורות הקודמים שהיו רשעים נגד התורה, הם ידעו תורה. יש הבדל בין אלה של היום לאלה של פעם. פעם לפני 2000 שנה היית בא מדבר עם מישהו שלא שומר מצוות, הוא היה מתווכח איתך, הוא היה יודע תורה. היום רוב האנשים מסכנים, הם בכלל לא יודעים למה הם חיים. אתה שואל אותו, תגיד, מה תכלית החיים? של מה באנו לפה? באנו לאכול ולשתות? היינו קופים, של מה צריך להיות בני אדם? קופים גם כן אוכלים ושותים. באנו להתחתן, להביא ילדים? קופים גם יש להם ילדים. למה באנו לכאן? לקנות בית? של מה? הכלב יש לו בית בתוך יום. הוא לא צריך בכלל לתרוח, 30 שנה, משכנתה. שואל את הבן אדם כמה שאלות על החיים, פתאום הוא מתחיל להתבלבל, אז רגע, אז באמת בשביל מה אני חי? עכשיו הרבה אנשים שואלים את השאלה הזאת, שכל העולם מתמוטט, כמו שהנבואות אמרו, אין בן דוד בא, משיח לא יבוא, עד שלא תכלה פרוטה מן הכיס. אנשים הסתובבו בלי סנט בכיס, רעבים ללחם, אנשים שהיו עשירים כקורח, התמוטטו בין לילה. שמעתי שיש אחד במונסי, הפסיד במכה 170 מיליון דולר, היו צריכים לארגן לו כסף לחג, לראש השנה. לא היה לו לקנות בסופרמרקט. והוא היה אחד שהיה ידוע מעשירי העיר. ברגע נמחק. גם בארץ, כל הביליונרים למיניהם, אני לא יודע אם אתם יודעים, כמעט כולם בפשיטת רגל. לפני חודשיים שלושה, הם היו חוגגים בתקשורת, קונים בתים ב-100 מיליון, בניינים, קונים עוד בניין, פתאום חודשיים שלושה הכל התהפך, הם בפשיטת רגל היום, החברות שלהם קורסות, אין להם כבר מאיפה לקחת הלוואות, עוד מה תשמע עליהם. תספרו מהיום חודש ימים, תראו כל השמות המפורסמים, אין הרבה ביליונרים בארץ, אולי יש 10, אולי 7-8 מתוכם יפשטו רגל. למה? הקדוש ברוך הוא מראה לעולם, האדם כמו שכתוב בקהלת, אבל אבלים הכל אבל. בונה בניינים, יש לו חשבונות, הוא כבר בן 80, יש לו תוכניות, אני אקנה, אני אבנה, הוא עוד בבתי משפט, רב עם אנשים, חייבים לו $1,000. ככה זה המציאות של האדם. עד הרגע האחרון, היצר הרע לא מרפא ממנו, נותן לו לחיות באווירה, אתה תחיה פה לנצח, תמשיך, תקנה, תבנה, תמכור, תרוויח, תכבוש עוד מניין, עוד, בסופו של דבר,
ברגע אחד הכל נגמר, והצער הוא גדול מאוד, כי כשאדם נפטר מהעולם הזה, הוא רואה מה הוא השאיר, יש לו אכזבה גדולה מאוד בסופו של דבר. הוא אומר, מה, טרחתי כל כך הרבה זמן, יש לי איזה משל מעניין על זה. הרי ידוע שאם אדם נגיד עבד, היום הוא נאמר בן 70, אז נגיד שמגיל 20 הוא התחיל לעשות ביזנס, קנה, מחר, רץ, טרח, נסע, נסיעות, חופשות, מה לא? ויתר על השבתות, עבד ימים ולילות, נסע לכל מיני מקומות, סין, הונג קונג, עבד מאוד קשה. אחרי כמה שנים הוא חסך הרבה כסף, נאמר שחסך 100 מיליון דולר. נגיד שיש לו 100 מיליון דולר. זה עשיר בכל קנה מידה, בכל מדינה, בכל מקום הוא נחשב עשיר אחד כזה. נגיד שעכשיו הוא הגיע לגיל 70 וקיבל את המחלה לא עלינו. אז הוא שוכב ביורק אבניו שם במנהטן. מי שרוצה לחזור בתשובה בקלות, ילך לשם לשעה אחת, יסתובב בין המיטות. אז הוא מבין שהחיים האלה זה כערף עין. מיד הוא מקבל התחזקות, אומר רגע, רגע, רגע. רגע, רגע, רגע. בכל זאת יש כאן משהו. בכל אופן, אז הבן אדם יש לו 100 מיליון דולר, הוא שוכב בבית חולים, מחובר לכל מיני מכשירים. בא לו איזה רופא, איזה סיני אחד קטנטן, אומר לו, תשמע, מיסטר מוסקוביץ', יש לי בשבילך תרופה פטנט. אתה רואה את הכוס הזאת? הנה, זו התרופה. אף אחד בעולם לא מכיר את זה עדיין. זה בשלבי ניסיון וסין. פיתחנו את זה, זה טבעי לחלוטין. אף אחד בעולם לא יודע את הסוד של התרופה הזאת. אבל דבר אחד אני מבטיח לך. אתה שותה אותה היום, בעוד שעה אין לך כלום. לא גידול, לא כלום. כמה זמן תהיה בריא, זה רק בורא עולם יודע, זה לא בידינו, כן? אבל את מה שיש לך עכשיו, אני מרפא אותך תוך שעה. ונראה כמה זמן תשרוד, יום, שנה, שנתיים, נראה. אומר לו היהודי, לסיני, תנו מה השאלה, תביא מהר. הוא אומר לו, רגע, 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 לא כל כך מהר, כל העולם הזה זה ביזנס, לא? עבדנו על זה שנים, על התרופה הזאת. טוב, אני כבר בדקתי עליך הכל, אני יודע שיש לך 100 מיליון דולר בחשבונות, הנה, תחתום כאן, תחתום כאן, תחתום כאן, תחתום כאן. מה המסקנה הסופית? מתוך ה-100 מיליון, אני לוקח לעצמי 99 מיליון, אני משאיר לך מיליון לחיות. אל תדאג, לא תהיה אני. אתה בן 70, מספיק בשביל לחיות, כמה שנים נגיד תשרוד, יש לך מיליון דולר, אל תדאג, לא תמות ברעב. תחתום בבקשה. מה אתם אומרים, יחתום או לא יחתום? לא. עומד למות, עוד שעה יש לו, הרופאים נתנו לו עוד שעה, שעתיים לחיות. לא יחתום. יחתום ועוד איך יחתום? אדם, לא רק על זה, גם על 100 ביליון יחתום. אף אדם, אין לאדם אומץ למות. אפילו האדם הכי מדוכא ביסורים ששוכב בבית חולים, אלא אם כן יש לו מחלת נפש, זה משהו אחר, אז הוא כבר לא שולט במחשבות שלו. אבל אדם שהוא נורמלי, אפילו שהוא מדוכא, שבור, הכל, מה שלא יהיה, אין לו משבר נפשי. הוא רק, חיים קשים היו לו. והוא עכשיו חולני וסבל הרבה שנים ממחלה, רגע לפני המוות הוא מתחנן, בוכה, עושה כל שביכולתו כדי לא למות. במו עיניי ראיתי את זה. איך אנשים בוכים בבית חולים לפני שהם מתים, מהפחד, מהמוות, אנשים פוחדים מהמוות. יש הרבה גיבורים שמראיינים אותם, אומרים, אני לא פוחד מהמוות וזה, אבל תאמינו לי, כשזה מגיע, אדם רועד מפחד, פחד מוות. בכל אופן, הוא חותם ועוד איך חותם? מה רע לי? יהיה לי מיליון דולר, יהיה לי מה לאכול, אני אוכל ללכת בריא, לא יהיה לי את הכאבים האלה. בסדר, עכשיו נשאלת השאלה. האדם הזה עבד 50 שנה כדי לחסוך את הכסף הזה. 50 שנה של חיים הוא תרם מהחיים שלו, מהדם שלו, כדי לחסוך את הכסף הזה. ועכשיו לקנות פרק זמן לא ידוע. אולי יום, אולי שנה. אף אחד לא יודע עוד כמה זמן הוא יחיה, כן? אז האדם הזה עכשיו היה מוכן לתת את הכל, לתת 50 שנה כדי לקנות עוד יום של חיים. זה האבסורד של העולם הזה. מה רואים פה? שהכל יעזור. מה רואים פה? רואים שמי שבאמת יחשוב טוב על הסיפור הזה יראה שבאמת כל המציאות של האדם בעולם הזה זה הכל בלוף אחד גדול. רק מה, רוב האנשים הם אנשי שקר, אין להם אומץ להודות על האמת. כמה אנשים מוכנים לבוא ולהגיד, אתה צודק, אני חי בשקר, אתה צודק, אין לי תכלית בחיים, אתה צודק, אני בכלל לא יודע למה אני חי, אני מנסה רק לעשות כסף, להיות בריא, אני יודע מה, לגדל את הילדים, יום אחד חתן אותם,
ומקווה שאני לא אהיה ככה וככה. יש לו איזה כמה תוכניות בחיים, אולי אני אספיק גם לראות את העולם קצת, וזה החיים שלי. מה עוד יש לו בחיים? מה התכלית של החיים? של מה שמו אותך פה? למה נתנו לך נשמה אלוקית? בשביל מה? מה אתה עושה פה? במה אתה שונה מהכלב או מהחתול? אתה יכול להסביר? אין לו תשובה. ספורט, הם עושים ספורט יותר טוב ממך. ראית אותם איך הם משחקים ביניהם, הכלבים, החתולים, העכברים, הקופים, בספארי, אתה הולך לברונג זו, הם קופצים, עושים סלטות, הם הרבה יותר טובים. הדג שוחה יותר טוב ממך. הם יותר בריאים ממך, אוכלים יותר טוב ממך. יש להם כמה שהם רוצים נשים. הילדים שלהם נולדים על המקום, הם עצמאים. לא צריכים שיגדלו אותם. אז במה אתה עדיף עליהם? אומרים חז"ל, מותר האדם מן הבהמה עין. מה זה מותר? מלשון יתרון. אין לאדם שום יתרון על הבהמה אפילו בכלום. שום דבר. בהכל החיות עדיפות על הבן אדם. מלבד, רק דבר אחד. מלבד הנשמה הטהורה, שהיא, מה ההמשך? שהיא עתידה לתת דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים. אז אני שואל שאלה, מה זה עדיף? זה יותר גרוע, לא יותר עדיף. עדיף היה להיות כלב. כלב אין לו דין וחשבון לתת, עושה מה שבא לו. מה אתה רואה? חז"ל אומרים שהאדם הוא עדיף על הבעלי חיים בדבר אחד, שיש לו נשמה, שאחרי שהנשמה הזאת יוצאת מהגוף, יש לה משפט. זה העדיפות שלך על החיות. תודה רבה, הייתי מוכן לוותר על זה, על העדיפות הזאת. תן לי להיות שימפנזה, לחיות ביער, או בברונק זו, מביאים לו אוכל כל יום, אין לו דאגות של פרנסה. מה רע לו? או האריה בספארי, ראיתם אותו איך הוא משתזף 20 שנה שם על הסלע? 20 שנה האריה, בטן, גב, אין לו דאגות, לא עושה שום דבר. ככה הרי רוב האנשים חולמים לחיות, לא? אדם שאתה שואל אותו, מה החלום שלך? ללכת לדוג יום אחד, שאני אהיה בפנסיה. פעם איזה אחד בא, ראה איזה דתי אחד, אומר לו, תגיד לי, הוא רואה אותו שהוא דג דגים, הוא אומר לו, תגיד לי, למה אתה לא עובד? אומר לו, בשביל מה לי לעבוד? אומר לו, תרוויח כסף. אומר לו, נו, ונגיד שאני ארוויח כסף, מה אני אעשה בכסף? אומר לו, תשקיע בביזנס. אומר לו, בסדר, ואם אני אשקיע בביזנס, מה הלאה? אומר לו, אז תהיה עשיר. אומר, בסדר, נו, ואני אהיה עשיר, אז מה אני אעשה? הוא אומר, ביום אחד תוכל to retire, לפרוש, לצאת לפנסיה, בלי דאגות. אומר לו, נו, אז נגיד שאני אצא לפנסיה, אז מה אני אעשה אז? אומר לו, תוכל להירגע, ללכת לדוג. אומר לו, ומה אני עושה עכשיו? זה כל גלגל הרי. סופו של דבר, זה מה שאדם חולם להיות. חולם לא לעשות כלום. תראו, הבעיה מתחילה בזה שבן אדם יהודי, הוא בכלל לא יודע מה זה התורה. היום בדורנו. פעם, כל אחד ידע מה זה התורה. ילדים שגדלו אפילו בבית חילוני, ידעו תורה. כי בבית ספר לפני 40-50 שנה עוד לימדו תורה. אפילו בממלכתי, ממלכתי דתי, לימדו תורה. היום לא מלמדים תורה. בכלל, כמעט, אפילו לא שעה בשבוע. אז גודלים בארץ ילדים, הם מגיעים לגיל 20, הם כמעט כמו גויים, הם לא יודעים כלום. אתה שואל אותו מי זה נוח, הוא בכלל לא יודע. שואל אותו מי זה יעקב אבינו, הוא לא יודע. שואל אותו מה זה יום כיפור, הוא לא יודע. אתה אומר לו מה זה פסח, הוא לא יודע. תגיד לו, תגיד שמע ישראל, הוא לא יודע. אז איך אחד כזה יש לו סיכוי לעמוד בתכלית החיים? הוא בכלל לא יודע למה הוא חי. אתה שואל אותו, למה יש לך שני עגילים באוזניים? כי ראיתי בטלוויזיה את ויני בסרט, סם, גם אני רציתי. למה יש לך קעקועים בידיים? כי ראיתי את ג'וני, סם, אז גם אני רציתי. למה יש לך קוקו? כי ראיתי את כל... זה מה שהוא עושה. הוא רואה אנשים והוא מחכה אותם, רואה אחד כזה, רואה... חברה משפיעה עליו, ולאט לאט הוא מעצב לעצמו את החיים. עכשיו תשאל אותו, תגיד לי, איציק, מה עם האמת? בשביל מה חיים? מה עם האמת? הרי יש תורה, נכון? מי כאן יודע ב-100%, בלי ספק, שהתורה שלנו זה ספר שניתן לנו, אנחנו היהודים, על ידי בורא עולם? מי אין לו ספק בזה? כולם יש להם ספק פה? כולם בספק? למי ברור ב-100% שהתורה שלנו, קיבלנו אותה באמת מבורא עולם? לא מהרבנים, מכל מיני מקורות שאנשים חושבים. למי ברור ב-100% שקיבלנו את התורה משמיים?
אז אני רואה שאף אחד פה לא מאמין. רק שניים, שלושה. ביישנים, ביישנים. מתביישים? אז בואו נשאל את זה הפוך. מי יש לו ספק אם התורה זה 100% מהקדוש ברוך הוא או לא? ספק, אפילו אחוז ספק. מי יש לו ספק? לא להתבייש, תגידו. אז מה, אתם גם לא זה וגם לא זה, אז משהו פה לא מסתדר פה. מה אתם אומרים? טוב. מה אתה אומר, גלעד? יש ספק או אין ספק? אה? כולם ברור להם? ברור לכולם? אז עכשיו אני שואל שאלה אחרת. אם כולכם אומרים שאין לכם ספק, מי כאן יכול להרים את היד ולהגיד שפעם אחת בחיים שלו, פעם אחת, הוא קרא את התורה מההתחלה עד הסוף כמו שצריך, כדי להבין מה התורה אומרת? תורה מלשון הוראות. יש לך ספר הוראות בבית. כמעט כל יהודי בעולם יש לו את זה. כל גוי יש לו את זה. כל ערבי יש לו תורה. כל נוצרי יש לו תורה. כל יהודי כמעט בעולם יש לו תורה. כמעט. אז אני שואל, מי כאן יכול להגיד, אחרי שהוא מבין שזה ספר של בורא עולם, שהוא קרא אותו לפחות פעם אחת לראות מה תכלית החיים? פעם אחת. נו, אתם רואים איפה הבעיה? איך נהיה צדיקים אם לא קראנו את התורה אפילו פעם אחת? מי יש לו כאן אליי שאלות? יש למישהו כאן שאלות לשאול? יש לי שאלה. הנה, יש לי שאלה. אתה קראת את זה כל פעם? 100%. כמה פעם? עד הסוף? כמה פעם? אז יש לפעמים צדיקים שמחפים על אלה שלא כל כך צדיקים. אין כזה דבר. אין כזה דבר. כתוב איש בחטאו יומת. כל ישראל חברים גם בקטע הזה. לא נכון, טעות. אתה רואה, אתה לוקח את מה שאתה רוצה לך. לא, אני אומר לך פסוק. איש בחטאו יומת. בחטאו. בחטאים שלו. כל אחד אחראי למעשיו. הוא לא קרא את התורה, זה לא אומר שהוא עשה חטא. בטח שכן. לא כתוב בשום מקום בתורה שאתה חייב לקרוא. אני אשאל אותך שאלה. בכל התורה. אני אשאל אותך שאלה. אם נגיד שהיה לך 10 בנים, ואתה החלטת יום אחד לעשות כנס, כתבת להם איזה פנקס, ואמרת להם, זה ההוראות שלי אליכם, זה גם הצוואה שלי לעתיד לבוא, זה הכל. ואני רוצה שתיקחו, תלמדו את זה טוב טוב, כל יום תשננו את זה טוב, ותיזהרו שחס וחלילה את לא תשכחו מה שכתוב כאן. ואתה רואה שמהעשרה ילדים רק אחד קורא בזה קצת, והשאר לא נגעו בזה בכלל, שמו את זה על המדף, ולא מעניין אותם. זה חטא בעיניך מה שהם עשו או לא? אחרי שהזהרת אותם להיזהר, לא לשכוח פרט אחד מהספר. לפי ראות אליך זה חטא, לפי ראות אליי צלור זה לא. לא, אז אני אגיד לך, תראה, בתורה כתוב, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים האלה ופן יסורו מלבבך כל הימים. תיזהר, אזהרה חמורה, תיזהר שלא תעיז, לא לדעת. שלא תעיז לשכוח פרט אחד חשוב מהתורה, עד כדי כך. וזה לא כתוב במקום אחד, זה כתוב בעשרות מקומות. כמה שהדבר יותר חוזר על עצמו, כן, זה מראה על חשיבות הדבר. למשל, לא תרצח. כמה פעמים כתוב את זה בתורה? אתה תגיד. פעם אחת בעשרת הדיברות הראשונים, פעם אחת בעשרת דיברות השניים, ופעם אחת מדבר על בשוגג. שאדם בטעות הרג מישהו, נגיד נפל לו הסולם וזה, מה קורה? הוא הולך לעיר מקלט. 3 או 4 פעמים בסך הכל זה כתוב בכל התורה. כמה פעמים כתוב שחייבים לשמור שבת, שזה אות אי ביני וביניכם? כמה פעמים זה מופיע בתורה? 12 פעמים. זאת אומרת, בעיני הבורא, זה הדבר הכי חשוב שיש. אם לא תרצח היה יותר חמור מחילול שבת, הוא היה גורם שיהיה כתוב 20 פעם בתורה. לא תרצח. אולי תרצח הוא לא חמור יותר. נכון. אוקיי. עכשיו אני אתן לך עוד דוגמה. לפי מה יודעים את חומרת העבירה? היום למשל, אתה לא יודע איזה עבירה אדם עשה. אתה בא לבית משפט, אתה רואה על אדם אחד גזרו 20 שנה מאסר, על אדם השני גזרו 2 מאסר. ואתה לא יודע איזה עבירות הם עשו. שומע אותי? מקשיב לך. מקשיב. אז עכשיו תקשיב טוב. אתה לא יודע איזה עבירות הם עשו, ועכשיו אומרים לך, בוא תשבע מי מביניהם עשה עבירה יותר חמורה. ותאמר על כל כספך.
על מי מביניהם תשים את הכסף? זה שקיבל שנתיים מאסר או זה שקיבל 20 שנה מאסר? אני לא יאמר. זה ההבדל ביני לבין מה שאתה חושב. למה? אני לא יאמר. למה לא? אני לא יודע, אני לא מאמר. אתה מרוויח הרבה באימור הזה. אני לא מאמר. יש כאן למישהו ספק שאחד שקיבל 20 שנה זה עבירה יותר חמורה מאחד שקיבל שנתיים? לא, לאחד יש עורך דין יותר טוב. לא, עזוב עורך דין, אני מדבר עכשיו, שניים עשו עבירה. בסדר, עורך דין, עורכי דין הם מאפתים את הדין, לפעמים. לא תמיד, אבל לפעמים. אני שואל חשבון פשוט. אדם קיבל על ידו שופט ישר 20 שנה והשני קיבל שנתיים. יש ספק מי מביניהם עבר עבירה יותר חמורה? אין ספק. יודעים שזה של 20 שנה הוא יותר אשם. עכשיו, אם אתה רואה בתורה שכל עבירה יש עונש בצידה. למשל, יש עבירה שהעונש שלם לשלם כסף. זהו. שילמת כנס, נגמר. יש עבירה, העונש על זה הוא כלום. שום דבר. יש עבירה, העונש על זה הוא כלום. רק בן אדם צריך לעשות תשובה, לעבור יום כיפור ונגמר. יש עבירה, בן אדם צריך ללכת לגור בעיר מקלט. מוציאים אותו מהעיר שלו, הוא צריך לגור באיזה עיר מסוימת. גילה, תשאיר את הדלת פתוחה, זה הורס את השיעור, כל הכניסות האלה. זה טוב לכולם. אז יש עבירה... אדם צריך ללכת לעיר מקלט. יש עבירה, אדם מקבל 39 מלכות בבית דין, מקים בו עם שוט על העבירה שהוא עשה. יש עבירה, אדם צריך להיות מוצא להורג, מוציאים אותו להורג. עכשיו ברור לך שאם התורה אמרה שיש אדם מסוים מקבל 39 מלכות ואדם שהתורה אמרה שצריכים להוציא אותו להורג, אז ברור לך שזה שמוציאים אותו להורג הוא האבון שלו הרבה יותר גדול, פשוט, כן? זה תורה אלוקית, זה לא איזה אדם פסיכופת כתב את זה, זה בורא עולם. ובורא עולם אומר על העבירה הזאת זה מוות ועל העבירה הזאת זה מכות ועל העבירה הזאת זה $100 כנס. זהו, נגמר. אז יש הבדלים, כן? אותו דבר על המצוות, יש מצוות שהשכר עליהם הוא קטן ויש מצוות שהשכר עליהם הוא ענק. למשל יש מצוות שכתוב עליהם למען יאריכון ימיך, לעולם שכולו ארוך, עולם הנצח, תזכה בעולם הנצח אם תעשה את המצווה הזאת. או יש מצוות שבזכותם יש ליהודי חלק לעולם הבא, ויש עבירות שבגללם יהודי מאבד את החלק שלו לעולם הבא. יש לו כרטיס, הוא נולד עם כרטיס, כי כל מי שנולד לאמא יהודיה הוא יהודי, וממילא עצם היותו יהודי יש לו כבר כרטיס ביד שהוא יכול להיכנס לעולם הנצח אחרי שהנשמה נפרדת מהגוף. אבל על הכרטיס הזה כתובים כמה תנאים, ואם הוא עומד בתנאים האלה אז הכרטיס הזה שווה משהו. אם הוא לא עומד בתנאים לא יעזור לו שיש לו כרטיס. ככה אומרת המשנה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ, נצר מתאי, מעשה ידי להתפאר. ככה כתוב. ומה ההמשך של המשנה? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. ואז מביאים רשימה שלמה של עבירות. אחד מהעבירות למשל הוא חילול שבת. הרי על שבת נאמר ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. שים לב מילה במילה איזה משמעות יש לפסוק הזה. ועם ישראל ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, לכל הדורות, ברית. מה זה ברית? הסכם, ברית בין שתי מדינות, ברית בין בעל ואישה, ברית בין, כן, יש בריתות, ברית זה הסכם, ברית עולם, ברית נצחית, אף פעם זה לא ייגמר, מיליארדים של שנים זה אף פעם לא יפסיק הברית הזאת, ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. אות זה סימן, זה הסימן שאתה שייך לי. אות היא לעולם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. שבת, שביתה, לא ברא כלום, אפילו לא יתוש. בקיצור, בעברית פשוטה, בואו נעשה הסכם, אני והעם שלי, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. שומע איזה פסוקים? לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. אני מסלק אותם מהארץ ונותן לכם את הארץ, אני משלח אותם. כי את כל התועבות האלה עשו הגויים האלו ועקוץ בם.
מה הפירוש והקוץ בה? מי מבין עברית? נמאס לי, אבל נמאס. אנחנו מבינים את זה. או, יפה מאוד. לא... הקוץ זה מלשון של קץ. זאת אומרת, אחרי שהם עשו כל כך הרבה עבירות, אני היום מסלק אותם מארץ הקודש, ונותן לך את ארץ הקודש. אבל אז התורה אומרת דבר מאוד מעניין. מה אומרת התורה? התורה אומרת, כי לא תימכר הארץ לצמיתות. אני לא נותן לך את הארץ לנצח. כי לי הארץ, הארץ היא שלי. וזה מה שרשי כותב, ברצונו נתנה לעם, שהקדוש ברוך הוא רוצה, נותן אותו לעם ישראל. ברצונו לקחה מהם, לקח אותה מהם. ככה היה לאורך ההיסטוריה, נתן, לקח, נתן, לקח, ועכשיו אנחנו לקחנו בכוח המלחמות ובכוח הזרוע. אבל כל, עד היום, עד שהקמנו מדינה בארץ, כל הפעמים שנכנסנו לארץ בהיסטוריה, וכל הפעמים שיצאנו מהארץ, היה בגזרת עליון. עכשיו זה כבר מהלך אחר לגמרי. אנחנו באנו עם צבא ונלחמנו. בפעמים הקודמות לא היה לנו צבא בכלל, איזה צבא היה לנו? בא יהושע, תקע בשופר, הקיפו את חומות יריחו 7 פעמים, תקעו בשופרות, נפלו החומות. משה היה מרים את הידיים, בני ישראל מנצחים. הידיים שלו נחלשות, הם מפסידים. לא היה לנו צבא מאומן, 20 שנה קורסים, חיל אוויר, ציוד מתקדם, לא היה לנו את כל זה. היינו עם פשוט, שבאו עם ילדים וסקנים, ונכנסנו ישר למלחמות. ואיך המלחמות שלנו היו? הכל נס אחד גמור. אף אחד לא היה ספק. מה רואים? בספר יהושע, רואים שרחב, רחב שבאו המרגלים לרגל את הארץ, היא כבר אומרת למרגלים, שמענו את אשר עשה השם אלוקיכם לכם. כולם כבר יודעים, איך? לא היה CNN, לא היה עיתונים, לא היה אינטרנט. איך כבר כל העולם ידע שהיה יציאת מצרים, היה מכות במצרים, היהודים עברו במדבר, הביסו את עמלק, ניצחו מלחמות אחרות, ועכשיו הם בדרך לכבוש את הארץ. עד שמהפחד שלהם הם ברחו מהארץ. וזה העמים הכי חזקים בהיסטוריה. יש להם צבא כבד, בער 7 אימפריות ישבו בארץ הקודש בזמן שעם ישראל הגיע לארץ הקודש. אחרי 40 שנה שהיינו במדבר, הגענו לארץ הקודש בלי כל סיכוי. איזה סיכוי יש לנו? יש שם את הצבאות הכי חזקות, הכנעני, החיטי, היבוסי, הגרגשי, כל העמים האלה שכתובים בתורה, כל אחד מהם הייתה אימפריה. והם ישבו במשותף 7 עמים בארץ הקודש. והקדוש ברוך הוא אמר לנו כבר נגד כל הסיכויים, במתן תורה, אני הולך לתת לכם את הארץ. זה דבר נגד כל הסיכויים, מי יכול לקחת כזה סיכון? מי יכול להבטיח לעם 40 שנה לפני, שאנחנו הולכים לכבוש את הארץ בזמן שיושבים שם 7 אימפריות? מה הסיכוי שיקרה כזה דבר? הרי זה נגד כל הסיכויים. ועובדה, עובדה המציאות, היסטוריה, אף אחד לא מערער על זה, נכנסנו לארץ וכבשנו אותה. והקמנו את בית המקדש הראשון, ואחרי זה שחטאו נחרב בית המקדש ויצאו מן הארץ, ואחר כך אחרי 70 שנה הקימו מחדש, ועוד פעם חטאו ועוד פעם, ומאז 2,000 שנה יושבים בגולה. 2,000 שנה אנחנו מפוזרים בכל העולם. והתורה כבר אמרה, והפצתי אתכם בעמים, אני אפיץ אתכם בכל העמים, ונשארתם במתי מספר. שומעים? אני אפיץ אתכם בכל העמים, ככה כתוב, תקראו בתורה, פשוט פסוקים מפורשים, נבואות מפורשות. ונשארתם במתי מספר. אנחנו היינו צריכים להיות כמו הסינים. אנחנו התחלנו באותו דור כמו הסינים, אחרי המבול, בתקופת נוח, בתקופה של שם, חם ויפת. הנכד של נוח היה הסיני, והנכד שלו היה, הבן שלו היה שם, ואנחנו בנים של שם. אותו דור עם הסינים התחלנו. הם 1.5 מיליארד, 2 מיליארד, ואנחנו 13.2 מיליון, אנחנו הולכים ומתמעטים בגלל ההתבוללות. 13.2 מיליון בכל העולם, זהו. והתורה כבר אמרה, רק קצת מאוד מכם יישארו, ממש קצת, על אש קטנה, רק כדי להגיד שעם ישראל עוד לא נכחד. למה? אז למה לא נגמר לגמרי? הרי לפי הסטטיסטיקה, בקצב שהתמעטנו עם השנים, היינו צריכים להיעלם. יש הרבה עמים שנעלמו, אין אותם היום. אתה לא יודע איפה הם בכלל, אתה שואל מואב, איפה הם היום? כל העמים האלה הם נעלמו מהעולם. אבל עם ישראל קיים לנצח, עם ישראל חי וקיים לנצח, למה? בגלל שיש הבטחה בתורה, הקדוש ברוך הוא נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב, שלעולם הוא לא מחלה את עם ישראל מעל המפה, לעולם.
אפילו יישארו 500,000. היה תקופות שהיה רק 500,000 יהודים בכל העולם. הקדוש ברוך הוא נשבע שלעולם הוא לא מחלה את עם ישראל מהעולם, כי כל תכלית בריאת העולם זה עבור עם ישראל ועבור התורה. שבתורה כתוב כי מנסה השם אתכם, הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו בכל מיני ניסיונות, לראות את תשמור מצוותיו או לא. ככה כתוב, מפורש. או במקום אחר כתוב, כי מנסה השם אתכם, כן? לראות, כי מנסה, למען ענותך, אני מענה אותך, לראות את אשר בלבבך. שומעים? למען ענותך, כל החיים, כל הניסיונות שיש לך, עינויים, קשיים, פרנסה, מחלות, בעיות, לא מוצא שידוך, לא מצליח להתחתן, כל הצרות שיש לאנשים, לראות את אשר בלבבך. שומעים? כל הניסיון הזה, הנה אני אתן לכם עוד דוגמה, אברהם אבינו. מה כתוב על אברהם אבינו? והיא אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. פסוק מפורש. בא לו הקדוש ברוך הוא, משחק איתו במשחקים. אומר לו, שלום אדון אברהם, יש לך ילד אחד, היום הוא בן 99 כבר. קח אותו, לך תשחט אותו. זה אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תדאג, יהיה לך בן שירש אותך, למרות שלא היה לו 99 שנים, לא היה לו ילד. בסוף הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מה שווה החיים שלי? העבד הכנעני שלי, הוא בסוף יירש את כל מה שיש לי, אז מה זה שווה כל העושר שלי? הוא היה עשיר מאוד, אברהם. אז הוא אומר לו, מה שווה לי? אין לי ילד אחד להוריש לו את זה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תדאג, הבן שלך האמיתי יירש אותך. בסוף סוף סוף נולד לו בן בנס גמור, ופתאום הוא בא אומר לו, תשחט אותו. זה ניסיון גדול, לא? איך יכול להיות? הרי אמרת לי שהבן הזה יהיה היורש שלי. אברהם לא שואל שאלות, ובסוף מה קורה? הקדוש ברוך הוא, מה כותב על אברהם בסוף? אש עקב אשר שמר אברהם את מצוותיי ותורותיי. שומע, אהבתי את אברהם, אני אוהב את אברהם, כן? למה? עקב אשר שמר את תורותיי ומצוותיי. לא לשכוח, זה עוד לפני מתן תורה. אברהם אבינו זה בערך 300 שנה לפני שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני. התורה שלה, שהיום יש לנו, אברהם אבינו כבר ידע את המצוות לפני מתן תורה. גם נוח ידע. איך יודעים שנוח ידע? נוח היה 900 שנה לפני התורה. איך יודעים שנוח ידע את התורה? כי אחרי המבול נוח הקריב בהמות לקדוש ברוך הוא. כתוב ויקריב מן הבהמה הטהורה. איך הוא ידע איזה בהמה טהורה, איזה בהמה טמאה? הרי זה צריך תורה בשביל זה. בלי זה אתה לא יכול לדעת איזה בהמה מותר, אסור, מה בודקים, לא בודקים, יש במום, אין במום. כל הדברים האלה זה כתוב בתורה. אתה רואה שנוח כבר הייתה לו אינפורמציה מתוך התורה. אדם הראשון כבר ידע דברים. עוד הרבה לפני, אדם הראשון זה לפני 5,770 שנה. 5,770 שנה זה אדם הראשון. מבריאת העולם ועד היום. זה ראש השנה שחגגנו עכשיו לפני שבוע. מה זה ראש השנה? יום הולדת של אדם הראשון. העולם נברא 6 ימים לפני, חף ה' באלול. וא' בתשרי זה יום בריאת אדם הראשון. ולכן זה גם יום הדין. מה זה ראש השנה? יום הדין. זה יום הדין, הגדול והנורא. זה מה שכתוב. יום, היום הרת עולם. זה ההיריון של העולם היום. האדם הראשון נולד. ואנחנו צאצאים של האדם הראשון. וכתוב שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו בצלמו. בצלם אלוקים ברא אותו. מה זה בצלם אלוקים? עשה לו עיניים ואוזניים ואף ואצבעות? מה פתאום? הרי לקדוש ברוך הוא אין דמות ואין לו דמות הגוף. אלא מה זה בצלמו ברא אותם? בצלם רוחני. צלם. נשמה, אלוקיי, נשמה שבראת בי, תאורה, אתה יצרת, אתה נפחת בי. ומה אומרת התורה שבעל פה? שהנשמה מה זה? חלק אלוה ממעל. והתורה אומרת שהקדוש ברוך הוא נפח באדם הראשון נשמה. איפה? בנחיריים. ויפח באפיו נשמת חיים, והיא האדם לנפש חיה. אחרי שהנשמה נכנסה לגוף, האדם התחיל לדבר, לזוז, לדבר. ואיך אדם מת? אנחנו נמצאים בהזכרה, לא? איך אדם מת? מה כתוב בתורה על אדם, בתנ"ך? ככה כתוב, וישוב, ותשוב הנשמה אל בעליה, כי הוא נתנה, והגוף ישוב לעפר, כי ממנו לוקח. פסוק מפורש. לא צריך פילוסופיה גדולה.
הנשמה חוזרת לבעליה, לבעל הבית, כי הוא נתנה. חשבון פשוט. והגוף ישוב לאפר, כי ממנו לוקח. הגוף זה חול. מה זה הגוף? אוסף של מולקולות, חומר. חומר סופו להתבלה. תראו, יש כמה דברים שאדם יהודי צריך לעשות בחיים שלו, לפני שהוא עוזב את העולם הזה. דבר ראשון, הוא צריך ללמוד את התורה. התורה ניתנה לא בשביל שהיא תהיה תלויה על הקיר או שהיא תהיה מונחת על המדף. כל יהודי או יהודיה חייבים, יש להם חיוב, לא כמו שאתה סובר. יש חיוב בתורה ושיננתם לבניך. אתה צריך ללמד אותם את הבנים שלך. ולא רק את הבנים שלך, גם את הנכדים שלך. לבניך ולבני בניך. והתורה היא לכל הדורות, לא רק לדור שקיבל אותו. לך ולבניך עד עולם. ככה כתוב, לדורותיכם. פסוקים מפורשים. ותדעו לכם דבר אחד. מהי הדת היחידה מתוך 80 אלף דתות וכתות בעולם שלהיות בור ועם הארץ זה פשע? רק היהדות. למשל, אם אתה מוסלמי ואתה לא יודע קוראן, אין לך עבירה. הוא צודק. אתה לא חייב לדעת קוראן. אתה רוצה ללמוד, תלמד. אתה לא רוצה, תשאל, כבר יגידו לך מה לעשות. אותו דבר נצרות. אתה לא חייב להיות תלמיד חכם. אין לך שום חיוב לדעת הברית החדשה. בתורה שלנו, עשרות פעמים, ישמר לך, תיזהר, ושיננתם, ולמת, והגית בם יומם ולילה. כל כך הרבה חיובים ליהודי שהוא חייב להיות חכם. עד כדי כך, שימו לב מה אומרת התורה. המשיא ביתו לעם הארץ, אחד שבא לבת, נותן לבת שלו להתחתן עם יהודי או ישראלי, שהוא עם הארץ. מה זה עם הארץ? לא, יכול להיות דוקטור. יכול להיות שופט בבית משפט עליון. עם הארץ פירושו, הוא לא יודע תורה. אין לו מושג בתורה, לא יודע פרשת השבוע, לא יודע מי נגד מי. בחיים שלו לא קרא שולחן ערוך, לא ראה מה זה גמרא, לא יודע לקרוא רשי, זה נקרא עם הארץ, לא יודע הלכות, לא יודע כלום, לא יודע איך להתפלל, איך להחזיק את הסידור, בקושי יודע. המשיא ביתו לעם הארץ, כאילו כפתה לעץ לפני ארי. שומעים? תרגם לכם את זה בעברות פשוטה. מי שמסכים שהבת שלו תתחתן עם אחד שלא יודע תורה, זה כאילו לקח את הבת שלו, קשר אותה לעץ לפני אריה טורף. יש חמור יותר מזה, אדם שיעשה כזה דבר לביתו. איך משווים אחד שהוא עם הארץ לאריה טורף? מה ההשוואה? מה ההשוואה? לא רק זה, כתוב בתורה דבר מאוד מזעזע. כתוב מי שאין בו דעת, מי שאין בו דעת אסור לרחם עליו. שומעים? אתם יודעים מה זה מי שאין בו דעת? אני אסביר לכם משהו מעניין. במוח של האדם יש שלושה חדרים. יש חדר אחד שנקרא חוכמה. יש חדר שני שנקרא בינה. ויש חדר עליון אמצעי שנקרא דעת. חוכמה, בינה ודעת. שומעים? עכשיו, מה זה חוכמה? אתה מדבר עם בן אדם, הוא מבין את הפרטים. עשה ישר, פני ימינה, שתי מייל, פני שמאלה, תעצור, ימין, שמאל, הוא מבין הכל. זה חוכמה פשוטה. מה זה בינה? בינה זה מה שנקרא באנגלית wisdom. היכולת להבין דבר מתוך דבר. למשל, שמעת איזה ברדיו שתפסו איזה, שמישהו נרצח, ולא אמרו לך מתי זה היה, ואתה שומע שהמשטרה מצאו עקבות של בוץ בזירת הרצח. מה אתה מבין? שהרוצח נכנס, הוא דרך בבוץ בחוץ, וכנראה היה יום גשום. זה לא אמרו לך ברדיו. איך אתה יודע את זה? אתה כבר חישבת לבד. זה נקרא היכולת להבין דבר מתוך דבר. ומה זה דעת? מי יודע מה זה דעת? חז"ל אומרים, תכף תשמעו, תבינו מה זה דעת. חז"ל אומרים, דעת חסרת, דעת חסרת, מה קנית? דעת קנית, מה חסרת? בואו נשמע מה זה. אומרים ככה, אם יש לך דעת, לא חסר לך כלום. מה זאת אומרת? אין לי בגדים, אין לי אוטו, אין לי בית, אין לי דולר בכיס, אין לי אישה, אין לי ילדים, אין לי כלום. מה אתה אומר לי עכשיו? יש לי דעת, לא חסר לי כלום? ומה עם כל הרשימה? אני צריך הרי להתחתן, צריך ילדים, צריך זה, צריך בית,
צריך מכונית, צריך בגדים, צריך שעון. מה עם כל זה? אומרים לך חזל שמע טוב, בעולם הזה ששמו אותך פה בניסיון, אם יש בך דעת, כלום לא חסר לך. ואם אין לך דעת, אין לך כלום. מה אתה מדבר? יש לי בניינים, יש לי משרדים, יש לי פועלים, יש לי מכוניות, יש לי ילדים, אישה, מה שאתה רוצה יש לי. הצלחתי. מה אתה אומר? אומרים לך אין לך כלום. מה עם כל מה שאגרתי? זה גורניש, שום דבר זה לא שווה. מכאן מה מבינים? שכל תכלית החיים זה להשיג את הדעת הזאת. עכשיו במקום אחר כתוב, מי שאין בו דעת אסור לרחם עליו. בעוד מקום כתוב, מי שאין בו דעת צריך היה להשליחו לכלבים. שומעים מה מדובר פה? זה שפה אכזרית, זה לא צחוק. אז נמצא שלפי התורה הדבר הכי חשוב לאדם זה שיקנה דעת. מה זה דעת? היכולת להבדיל בין טוב לרע וליישם את זה למעשים. זה אין לרוב האנשים בעולם. לרוב האנשים אין דעת. אתן לכם דוגמה מהממשלה. ממשלת ישראל. יושבים בממשלה אנשים שאמורים להיות יהודים. עכשיו יהודי באופן דרך העולם, למשל פורטוריקני דואג לפורטוריקני, ערבי דואג לערבים קודם, יפני דואג ליפנים קודם. אצלנו בממשלה יש דבר מאוד מעניין. יושבים חברי הכנסת, לפני איזה שנתיים היה באיראן רעידת אדמה, 70 אלף הרוגים. מי המדינה הראשונה שמתחננים לצורר היהודים שמתכנן להשמיד את כולנו עם פצצת אטום, שהם מתפללים יום ולילה למוות שלנו ולחורבן שלנו ולא מפסיקים לתמוך בטרור נגדנו והבנים והילדים שלנו מתים יום ולילה בגללם? מי אלה? איראן. זה הסרטן של העולם היום. מי המדינה הראשונה שמתחננים אליהם לשלוח להם ציוד ומסעיות וצוות שיעזרו לחפש הרוגים בין ההריסות? מדינת ישראל. רגע, תן לי לסיים קודם כל. עכשיו, מה גרם למדינה לעשות את זה? רוצים להיות הומניים, להראות אנחנו לא כמותכם, אנחנו אנשים עם צלם אלוקי, אנחנו אכפת לנו גם לקורבנות של האויבים שלנו. יפה מאוד, אני לא אומר כלום, בסדר גמור. מחר יש אצל האחים שלך שיושבים 100 מטר ממך בישיבה בבני ברק, באים ועושים הצבעה מה לעשות איתם. ברגע אחד מחליטים לקצץ את כל הכסף של הילדים, הכל, להשאיר אלפים של אלפים של ילדים רעבים ללחם בבית בלי שום רחמים. יש להם סיבות, הם נגד שילמדו תורה, הם רוצים שהם ילכו לאוניברסיטה, יש להם כל מיני שיטות, בסדר גמור. אבל עכשיו אני שואל שאלה פשוטה, עם כל השנאה שלך אליהם, הרי אתה חייב להודות שהם פחות גרועים מהאיראנים, אלה הילדים האלה עם הפאות שיושבים בבני ברק. כמה שאתה שונא אותם, בסדר גמור, אתה שונא אותם ויש לך גם את הסיבות שלך ואתה יש לך נאומים מפה עד סוף העולם, הכל מקובל, רק תענה לי על שאלה אחת, הם יותר גרועים מהחמאס, מאיראן, מאלה שמיום ולילה מתאמנים כדי להשמיד אותך בפצצת אטום? הם יותר גרועים? אם הם יותר גרועים אני מבין למה אתה עוזר להם, אבל הרי אתה בעצמך תגיד שהם לא יותר גרועים. אפילו השונא דת הכי גדול, אם ישאלו אותו עם יד על הלב, תגיד לי מי יותר גרוע, הילדים האלה שזוחלים כבר באיראן עם מכונות יריעה ושמים דגל ישראל ודורכים עליו יום ולילה, שלאלה הלכת לעזור, אלה יותר גרועים מאלה, נכון? אז למה לאלה אתה רץ להציע מיליון, 5 מיליון, 10 מיליון דולר, סמיכות, תרופות, מסעיות, לשלוח מטוסים לשם, שיהיו שם חודש, זה עולה הון תועפות, ומי משלם את זה? מדינת ישראל. למה לאלה אתה רץ לעזור, ולאלה אתה כל הזמן מציג זירות, כדי שלא יהיה להם מה לאכול? מה הנקודה פה? זה נקרא איבוד שיקול הדעת. זה נקרא שיקול הדעת.